שלום, שמי זוהר קציר, ואני מורה לבריאות טבעית בחוות האיסיים. הקמתי את חוות האיסיים לפני כ-15 שנים למטרה של להעביר סדנאות וריטריטים בנושא בריאות ומודעות, והניסיון שרכשתי מהחיים הפרטיים שלי, הן מהחלמה מאסתמה, שגררה אותי שנים רבות, וגידול ילדים, הוכיחה לי שהבריאות הטבעית היא דרך החיים המועדפת למי שרוצה לקבל אחריות לבריאותו. אני לימור אבלסון, ואני מלווה תהליכי ריפוי ואהבה עצמית דרך הגישה של הבריאות הטבעית. אני בעצמי בעבר החלמתי מהפרעות אכילה ובעיות של דימוי גוף. אחת התשוקות הכי גדולות שלי בחיים האלה הוא לעזור לאנשים לחיות חיים יותר טבעיים, לגלות את כוחות הריפוי שקיימים בהם, גם בגוף וגם בנפש. והגעתי גם לחוות האיסיים, לעבוד עם דוקטור זוהר קציר. ביחד אנחנו מארגנים ומנחים סדנאות של צום מים וסדנאות של בריאות טבעית. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו לסדנאות המיוחדות האלה ולעבור תהליך שבהחלט עשוי להוליד שינוי משמעותי בחיים שלכם. כי כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים, אל תכחשי בה, פן יכחשו בך, תרשי